fight. הם מצליחים כל אחד בתחומו להביא את העולמות השונים שהם חיים בהם, ואז נוצר בעצם הצילום החברתי האמיתי. כי חושבים, אתה יודע, מדברים, והנה אנחנו בתערוכה, שהפוסטר של התנועה החברתית, וזה כל מיני סלבס שקשורים לצילום, אז כאילו החברתי הוא העניים, אז לא תודה, החברתי הוא החברה, והחברה מורכבת מהמון המון בועות שמפוזרות, זה בועות גם אתניות וגם סוציו-אקונומיות, ובועות שמוגדרות על ידי כל מיני פרמטרים, ובעצם הסטודנטים שלנו הם איזה סוג של סוכן שנמצא באזורים השונים של החברה הישראלית, והם מביאים לנו את החוויה האישית שלהם מהמקומות שהם נמצאים בהם, וזה לטעמי החברתי האמיתי, כי החברתי הוא לא אני, גם העשירים אני רוצה להסתכל עליהם. כואב לי הקורס מאומנות, רוצה להרים, גוף ראשון נקבה, פרויקט שמתעסק הרבה בעולם האומנות עצמו. זה קיר שנקרא דברים שקניתי, דברים שקנו לי, דברים שגנבתי. זה בעצם צילום קטלוגי של כל האובייקטים בבית שלי, לפי שנעשה גם בבית, לפי המיון הזה שהוא דברים שקניתי, דברים שקנו לי, דברים שגנבתי. How well do you think you know me? מי שמכיר אותי יכול לזהות מה זה מה, אבל אין פה, זאת אומרת, אין צורך להסביר, אני לא מתכוון לספק עוד פרטים על העניין. פשוט זה. זה חלק מהפרויקט עצמו, הרבה פרויקטים קטנים שבעצם מדברים על אומנות שהיא גם כיפית, מצחיקה, מסתכלת על עצמה בעין צינית, לא לוקחת תמיד הכל ברצינות, אבל משתמשת ברצינות בכלים של המדיום כדי להעביר את הביקורת שקיימת. לרטש את נועה צדקה, זו תמונה של נועה צדקה שהיא צלמת, אמנית, מרצה פה בבצלאל, מרצה שלי, שלקחתי איתה כמה קורסים, שהסכימה לקחת איתי את הפרויקט הזה בשיתוף פעולה, צילמנו אותה בסטודיו, עם הבאנו איפור ושיער, הכל מצולם בסטודיו. זהו, מי שמכיר את נועה צדקה ואת העבודה שלך יכול להבין שהיא מאוד רחוקה מהדימוי הפלסטי והבובת חרסינה הזה, אבל גם פה קיימת איזושהי ביקורת שגם קשורה לעבודות של נועה על עולם האופנה והפלסטי בכלל. מה שבעצם עשיתי זה, קראתי בעצם את סיפורי אלף לילה ולילה של בהוצאת בבל, שזה ספר חדש שיצא עכשיו. משם התחיל כל הרעיון, ובסופו של דבר זה נשאר ברקע העניין. לאן שהתקדמתי משם זה יותר יחסי מזרח-מערב, מזרח שהיום נתפס כמשהו של רוע, של יש היום די אנטי לגביו. אני רציתי לקחת את זה דווקא ליותר תמים, יותר קסום, יותר אוריינטלי כזה, לאו דווקא בתמימות, בידיעה מלאה מה, איך המזרח נראה ואיך הוא תואר בעבר. המקורות שלי בדרך כלל היו המאה ה-19, צילומים פה בארץ ישראל שהיו, לקחתי בגדים ערביים שגם היום משתמשים בהם, לעומת העבר, ובתוך הסצנות הכנסתי סצנות עם כל מיני טוויסטים קטנים של המערב מול המזרח, אם זה המערב הקפיטליסטי, אם זה המערב שהוא מלא בעודפות ולחץ וחיים כאלה קשים, אז יש איזושהי פינה שהיא המזרח, שגם ישראל נמצאת בתוכה, זאת אומרת, ישראל היא מזרחית לא פחות ובתוך כל העולם המערבי, ווואנאבי כזאת, וניסיתי לעשות מצד אחד צילומים שהם יותר פואטיים, שמדברים על המזרח עצמו, מצד שני גם לעשות צילומים שהם יותר מדברים תכלס על העניין, אם זה בנות שהן בתוך מין הרמון כזה, אבל בעצם יש שם מצלמה שתמיד מראה את האח הגדול ששומר על כל מקום, והאזור עצמו שהוא אזור שהוא בעצם שכונה יוקרתית, אבל שהאזור פתוח, אבל בעצם הוא סגור עם שומר ושער.
ומצד שני הקאבה החדשה של גדלי עזריאלי, שהם בעצם הקפיטליזם בעיצומו לעומת המזרחי שמתפלל. למרות שגם אפשר לקחת את זה הפוך, שבמזרח היום מנסים להעתיק, למשל בדובאי, מנסים להעתיק את המערב הקפיטליסטי, אבל עדיין נשארים במזרחיות הזו. אז הצילים שנעים בין הפואטיקה לבין זה, השתמשתי גם בהרבה מציורים של ז'רום בארץ, מנחום גוטמן, מליליאן, כל מיני טוויסטים קטנים כאלה שיוצרים איזשהו מתח בין המזרח למערב. והמשכתי את זה גם עם המסגרות, גם בחלל עצמו שהוא שטיחים פרסים, ובאיזשהו סרט שמדבר על המזרח למערב. נוגעת לדמויות נשיות, ויש חיפוש בעבודה הזאת של הדמות הנשית האידיאלית, אבל קלאסית, קלאסית חזקה, בעצם במובן של לא כמו שגברים מדמיינים עם מיני ועקבים ואודם אדום, אלא מין יופי שכזה או נוכחות שכזאת שהיא חזקה בפני עצמה בלי תלות בתנאים אחרים. המצולמות הן חברות או בחורות שאיתרתי, הן איזו תערוכה שמרפרת קצת ליופי קלאסי, לתולדות האומנות, לאגדות ילדים. הכל פנטזיות, כל תמונה היא בעצם נוצרה תוך כדי... זה בעצם לא, זה לא תוך כדי, זה היה... דמיינתי איזושהי סיטואציה שפשוט עלתה לי לראש ומשם יצרתי את זה, וכל תמונה היא באמת פנטזיה בפני עצמה, בין אם התאומות בצד השני או הקלה, יש להם שמות, זה ג'וספין, הג'ינג'יות שהן באמת הכי תולדות האומנות שלי.